תשמע, זה צריך להשמיע את זה כל יום, וזה צריך שזה יגיע לכל אזרח ואזרחית במדינת ישראל, שיבינו איך הגענו למצב שיש לנו מטכ"ל כל כך תבוסתן. בוא נשמע. צבא שלא רוצה לנצח. צבא שמפחד מלנצח. רמטכ"ל שמפחד מלנצח. זה לא מקרי. זה תוצאה של עשרות שנים של שטיפת מוח. מה שאתה הולך לשמוע עכשיו זה פרופסור אבי סגי, אחד מהמחברים של הקוד האתי של צה"ל, יחד עם אסא כשר. זה, ותשמע, דקה שאומרת את הכל, אתה יודע, כל מה שאני אומר אחרי זה, זה להכניס את זה לקונטקסט, זה להרחיב, אבל הדקה הזו אומרת יותר מכל דבר אחר שאנחנו יכולים להסביר ולומר, בוא נשמע את הדברים. ניצחון איננו מצדיק הפעלת כוח. אם ניצחון עומד בקריטריון של הגנה עצמית טוב, ואם לא, תנצח בלי להפעיל כוח. למשחקי כדורסל ושחמט. אני רוצה לומר כאן, בשנת 2000, כשניסחנו את הקוד האתי, לא, זה קומדיה, אחי. היה רמטכ"ל שלא מופיע בראש חוצות, שאול מופז, שביקש לחתוך מסמך רוח צה"ל את הערך היסודי של ניצחון. וחבורת המנסחים, שאני הייתי אחד מהם, אמרה לו, לא, ניצחון איננו תכלית ההגנה על אזרחי מדינת ישראל. אה, לא, כן. תכלית ה... צה"ל קם כצבא הגנה לישראל, התפשרנו איתו והכנסנו ערך ספציפי של דבקות במשימה וחתירה לניצחון, שכשקוראים את תוכן הערך זה בעיקר דבקות במשימה. בעיקר? כאשר ממשלת ישראל משתמשת במונח ניצחון, לא, שים לב, שים לב, חכה שנייה, היא חרגה מגבולות המוסר. אם היא מנצחת, היא חרגה מגבולות המוסר. היהודי, תפקידו להישחט. היהודי צריך... לכל היותר הוא יכול איכשהו אולי בשנייה האחרונה להסיר את החבל מצו החובל, היהודי... לרוץ ליער, להתחבא, לחסות עצמו בעלים, ואם יבוא הגרמני, הוא יכול לשים לו רגל ולברוח עוד פעם, אבל זהו, זה כל מה שהיהודי יכול לעשות. זה חבורה של מטורפים. יהודי שיתפוס את הגרמני ויעקור לו את הגרגרת, זה לא יהודי, זה לא מוסרי. חייב להבין שהאנשים האלה הם חיים בעולם האקדמי, הם חיים על ערכי מוסר. אמבה, כך עכשיו, אמבה. ערכי מוסר. יש לה אינסטינקטים, יש לה חושים יותר טובים משל הפרופסור הזה. אמבה. יצורים חד-דעיים. עזוב, יותר, המוח שלהם שלא קיים, עובד יותר מקויין למציאות מהפרופסורים הללו. חבל לתת לאקדמאים הפרוריים האלה להרוס לנו את החגיגה היום. עזב אותך, באנו לחגוג היום, סוף סוף יש לנו יום של שמחה. זה לא... יש עוד גרסה. אתה יודע, זה לא... כן, תכף, אחרי ברדוגו. זה לא יימשך עוד הרבה זמן, החגיגה, כי תכף תגיע התגובה, ומאיראן, ומפה, והמלחמה, וטפו טפו טפו, חס וחלילה, ייפלו חיילים, והחגיגה תיגמר. היום זה צריך לנצל את היום הזה. הוא חיסל את אסמאעיל הנייה כדי למלט את עצמו ממשפט. ברור, ברור, זה הכל עניין של משפט. יעקב ברדוגו, בוקר טוב. בוקר טוב ושמח לך הבוקר. בוקר אור ושמח, בוקר טוב לעולם, עולם יותר טוב מאתמול. אה, יפה, הגדרה מצוינת, מצוינת. יפה, תגיד, אתה חושב שמבחינה פוליטית, נתניהו היה צריך לאשר את הדבר הזה, או שהוא קיבל את ההחלטה, הוריד את ההוראה, ובזה נגמר הסיפור? על איזה חלק אתה מדבר? כי יש לנו פה חלק אחד שנתניהו יזם ואישר באופן ברור, זה את חיסול הרמטכ"ל כן. של החיזבאללה. באשר לפעולה השנייה, המקורות שלי מדברים על פעולה נועזת של צבא מיקרונזיה שפעל בלילה. בעלי בריתנו המיקרונזים. אני לא מבין את הדבר הזה שאנחנו לא יכולים, מה אנחנו מפחדים להגיד שאנחנו חיסלנו אותו ונחסל את כל השאר? אני לא יודע, אני מעריך שהמיקרונזים בתובנות שלהם, הם פעלו אתמול בלב איראן. יכול להיות, תשמע, כי דווקא במיקרונזים אף אחד לא חושד. אם מגיעה קבוצה של מיקרונזים, אף אחד לא... גם הצבא שלהם, אין שם אבי סגי שכתב להם קוד אתי הזוי כזה. בדיוק. יש גם כנראה הרדמה של כל מיני מערכות כאלה שדיברו על כך שאנחנו לא מורידים ולא כלום. אז תראה, שתי הפעולות האלה, פעולה אחת אושרה ביוזמה ובאישור של נתניהו, והיא פעלה אתמול כנגד ממשלת לבנון, כנגד מדינת לבנון, ובבירת לבנון, ויש לזה את המשמעות שלה, בעיקר שגורמים מאוד מאוד, בוא נגיד ככה, בכירים בישראל סיפרו לנו בימים האחרונים, שאנחנו נפרק את החבילה, ויש חיזבאללה,
ויש לבנון, והנה אנחנו רואים שאין חיזבאללה ולבנון כגופים נפרדים, חד המה, והפעולה הזו יש לה את המשמעויות שלה, כשזה מצטרף אל הפעולה השנייה שקורית של מיקרונזיה, שבעצם מסבירה לאיראנים שאין אחד שהוא חסין, אין מקום שהוא חסין, אין שחקן שהוא חסין, ותשימו לב, זה חמישה מבין צמרת החמאס חוסלו, חלק גדול מהם בתקופה האחרונה, צריך גם להסתכל על זה, שימו לב, מאז שהמחנה הממלכתי, מאז שבני גנץ וגדי אייזנקוט עזבו את הממשלה, ראש הממשלה הרבה יותר, מה שנקרא, מייצר מציאות צורבת תודעה. בוא נגיד ככה, סביר מאוד להניח שהיו הזדמנויות לעשות דברים דומים גם כשהם היו בממשלה. משום מה זה לא קרה. משום מה. לא משום מה. אנחנו נשאל את בני גן שמקפץ מאולפן לאולפן את הגנצייה כולה. מה היה באותו לילה של התקיפה באיראן? ובוא נגיד, אנחנו, ישראל מתחילה לדרך של ההכרעה ולהחזיר את ההרתעה למזרח התיכון לישראל, ושימו לב, כמה אמריקאים נותנים גב, מה קרה? בני גנץ נסע לוושינגטון, חזר, כולנו ידענו בלבלה. נתניהו נוסע לוושינגטון, חוזר, אנחנו במוד אחר לחלוטין. ראיתי דרך אגב, אני אחזור על זה כמה וכמה פעמים, איזו תמונה אייקונית ממוצאי שבת של הבכירים שנמצאים שם, והם כבר קבעו את ה... תוצאה במוצאי שבת, וראיתי את המערכת הביטחונית מתדרכת שחס וחלילה ומלחמה, ואנחנו באירועים אחרים. אני חושב שבבוקר הזה גם בארצות הברית וגם בישראל, איך אומרים, לא מורידים עצב על הליכתו אל מקום של רשעים של רמטכ"ל רמטכ"ל החיזבאללה, שהרג רצח טווח ב-241 חיילי מרינס, והיום אנחנו יודעים איפה הוא נמצא. דרך אגב, זה גם מחזק את עסקת החטופים, כן. בעיניי. כשהחמאס מבין טוב מאוד שרק לחץ צבאי יכול להוביל, כשדף בעצם התנדף מהעולם הזה, עניה עניה כבר לא יניה יותר, עניה כבר לא יניה, ולכן אני חושב שעסקת החטופים תנוע באופן הרבה יותר ברור, ואנחנו נמצאים באירוע, איך נגדיר אותו, משנה מציאות, צורב מציאות. אבל מה תהיה התגובה? השאלה היא מה תהיה התגובה, אנחנו כולנו יושבים, אתה יודע, בהמתנה דרוכה. לא פותח פה לשטן, כן. ולא מתיימר להבין יותר מדי. אני יודע שכששרפנו לחותים את נמל חודיידה, לא קרה כלום. עד עכשיו, נכון. לא קרה, אבל לא, הם לא הגיבו. עצמות, אנחנו במלחמה של שבעה אזורי לחימה שונים, ואנחנו פועלים שם, ורק המעז מנצח, זו הייתה הסיסמה שהכרנו אותה בצהל, כשנכנסנו להתגייס, שצהל היה אחר, וצהל היום נותן את התשובות בניגוד, דרך אגב, בעיניי, לחלק מרמת הפיקוד. דרך אגב, עם כל היוזמות האלה ועם כל הכוחות האלה ופילדלפי ונמל חודיידה וביירות, איפה הם היו בשבעה באוקטובר? כן, שאלה מצוינת. זו השאלה. איפה כל היכולות האלה היו? אותה מערכת שיודעת להשחיל טיל בקומה. אבל אני רוצה להגיד לך, יעקב, שזה שאיסמעיל הנייה ישן לו בשלווה, בשתיים לפנות בוקר, בדירתו באיראן, מראה עד כמה ההרתעה של ישראל הגיעה לתחתית התחתית, הוא בלי פחד ובלי מורא, לא, הוא לא ימין בכלל שמישהו יכול לבוא ולחסל אותו. ופה אני אומר לראשי ארגון הביון של מיקרונזיה, שהיו עסוקים בתקופה האחרונה בדברים אחרים, כן. שהם עוסקים בדבר שלשמו הם קיימים, אז יש להם הישגים. תראה, אנחנו בבוקר הזה, בהתייחס ללבנון ולבירות, ניתן הערצה והערכה וכל מה שבעניין לצהל, לשבק, למוסד, לחיל האוויר, לחיילי צהל, באשר הם, על פעולה מדהימה, משנה מציאות. אני אחזור על זה כמה וכמה פעמים.
אבל אני חייב להגיד שאתמול בערב, ואני אדגיש את זה, מי ש... אתה יודע, תמיד אומרים, אתה יושב לבד, אתה בודד בצמרת, מי שיזם ואישר את המבצע הזה בניגוד לניר דבורי, שידע כבר ביום ראשון מה ישראל הולכת לעשות, ואני אומר לכם, לא רק שהוא לא ידע, גם צל צילו של ידיעה לא הייתה לו. אבל הוא קפץ על זה, ושמעתי אותו בחדשות, ואני לא האמנתי למשמע אוזניי. הוא יודע מה אנחנו הולכים לעשות כשהקבינט עוד לא התכנס. זה היה ב-4 אחר הצהריים, כשהקבינט מתכנס ב-6. אז אני אומר בצורה הכי ברורה, יש יוזמה, יש אישור, ויש גם ביצוע, ושפו למי שיזם ואישר, ושפו ענק עוד יותר למי שביצע בצורה כל כך מדויקת. כן, יפה. טוב. לאן אנחנו הולכים מכאן, ברדוגו, בהנחה שתהיה תגובה... אני רק רוצה להגיד לכם לפני שאנחנו הולכים לשם. תארו לכם שהייתה מתקבלת בקשתם של ליברמן, לפיד, גנץ ואיזקוט, היינו היום צריכים להיות במה? במערכת בחירות. היום, סוף המושב. חבורת בטומטמים. זה מה שהם רצו. אנחנו היינו, לא היה דף ולא שוקור. כלום, היינו עסוקים רק בבחירות. אולי לא פילדלפי. היינו עכשיו איש יד באחיו מקים כי... לא בטלפרונטרים מעניין... של... כן, לא מעניין את האנשים בחירות, האלה, הם רצו לא בחירות, מעניין אותם. אני, מבחינתם, אני יכול להמשיך לחיות, אם זה אומר שנתניהו ייפול. לא מעניין אותם שום גם דבר. דף, גם דף היה יכול להמשיך גם לחיות. גם שוקור. גם כולם כי הם רואים בנתניהו את האויב הכי גדול, הם אומרים את זה, הם אומרים את זה, הם אומרים את זה כבר לא פרשנות, הם אומרים את זה בכל. אבל תחשבו, אמר מיקי רוזנטל לפני כמה ימים, נתניהו איום על הציונות יותר גרוע מאיראן, חיזבאללה וחמאס. אז את הנייה אפשר להשאיר לחיות, ואת נתניהו צריך בדרך כלשהי להוריד מבחינתם, כן. השבוע נגמר מושב הקיץ של הכנסת, כשהם בשבוע הראשון הקימו חמל לא להוריד את המחבלים, לא לנצח את המלחמה, חמל לקיים בחירות. ואיך הם המתיקו סוד? הם המתיקו סוד, יש לנו 4 ח"כים, יש לנו אפילו שר אחד שאיתנו, והוא יושב ומתקס איתנו עצה, וכך וכך, ואז שני הלייצים האלה, הפוליטיים, שני לייצים פוליטיים, גנץ ואיזנקוט, החליטו לעזוב את הממשלה. החליטו לעזוב את הממשלה. אתם זוכרים את הנאום הדרמטי? ברוך השם, שעזבו את הממשלה, ברדוגו, ברוך השם. את הנאום הדרמטי של בני גנץ, הלץ הזה ששחרר והפקיר בזמן מלחמה את האחדות הישראלית, הוא יושב היום בבוקר, מה הוא אומר? מה הוא אומר לעצמו היום בבוקר? הוא אומר כמו בן כספית, זאת האליטה. האליטה, בן כספית. קראת את בן כספית כותב בבוקר שזו האליטה שחיסלה. האליטה, בעודו מקליד את זה, הקצף יוצא לו מהפה. האליטה. האליטה? איזה אליטה? לא יודע, זה מה שהוא כותב. הוא אומר, זה חיל האוויר, זה המוסד. זה האליטה, זה האליטה. זה מונופול. למה אתם משחטים את זמניכם? צודק, צודק. את הנפש הרכה שלכם והטובה. צודק, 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 צודק. ברדוגו, אתה רוצה להישאר איתנו על הקו בזמן שאנחנו עושים שיחת טלפון מפתיעה עכשיו למסעדת רוברטו בטהרן? לא, אני אשאיר לכם את זה. אוקיי, טוב. תהנו לכם לבד. תודה. יאללה, תודה רבה, ברדוגו, להתראות.